היי, חבר'ה, אני ממש מצטערת שלא הספקתי לעבור על כל השאלות שלכם, פשוט לא הייתה לי דקה לנשום, אז נעשה את זה עכשיו ומהר. אוקיי. האם אפשר לנפח בלון מתחת למים? לא. האם אפשר לפקוט מתחת למים? לא. תגידו, מה קורה לכם עם מים? האם יש לי חבר? הייתם מתאים לדעת? או, הנה שאלה טובה. אוקיי, אלעד שמודאג מדור ההמשך שלו כותב לי ככה. תגידי שירי, אני אוהב ללבוש תחתונים צמודים, אבל אמרו לי שזה יכול לגרום לפגיעה באיכות הזרע שלי. האם זה נכון? אוקיי, טוב. אלעד, יש לי שתי בשורות בשבילך. אחת משמחת ואחת לא כל כך. בוא נתחיל בבשורה הפחות משמחת, והיא שהתשובה היא כן, תחתונים צמודים יכולים לגרום לפגיעה באיכות הזרע. למה? כי הם מצמידים את האשכים לגוף שלך ומחממים אותם. אולי זה סבבה בחורף, אבל הזרע שלך זה לא ממש טוב. ולכן ההמלצה היא ללבוש תחתוני בוקסר. וכן, אני יודעת שהם לא הכי פופולריים בארץ, כי רוב הישראלים לא אוהבים שהחבר'ה שלהם תלויים באוויר ומתנדנדים, אבל למען דור העתיד צריך קצת לסבול, ובסופו של דבר גם מתרגלים לזה. הבשורה המשמחת היא שאם אתה לא סובל תחתוני בוקסר, אז לא נורא. כי מספר הגורמים שיכולים לפגוע בזרע שלך הוא כל כך גדול שתחתונים זה רק טיפה בים. ג'אנק פוד, עישון, זיהום אוויר, ועוד מיליון ואחד גורמים שמקיפים אותנו פוגעים למעשה באיכות הזרע שלך. מחקרים שכל מיני מדענים עשו מוכיחים שבחמישים השנים האחרונות חלה ירידה של 58% בייצור הזרע, וזה המון. אז בקצב שבו מפציצים אותנו בקרינה, זיהום אוויר, ג'אנק פוד וכוכב נולד, אני משערת שתוך 10 או 20 שנה כל הגברים יהפכו לבטטות קורסה וגורלו של הגזע שלנו נגזר להיכחד. אתה רואה, אפילו שירי אמרה שאתה צריך תחתוני בוקסר. עזבי, כבר מאוחר מדי. אז זהו, זאת הייתה הבשורה המשמחת, אז שיהיה יום טוב ודש לילד. נו, ברור. נעים לו ידידי נחשון ושאלת הביזר שלו, והפעם הוא שואל האם לנודיסטים יש עיתוני זימה? כן נחשון, אבל עם תמונות של נשים לבושות כמובן. יאללה ביי, ואל תפסיקו לשאול!